יש לי תלמיד, היה לי תלמיד, יהודי יקר, שהיה מגיע לי לשיעורים ברמת השרון, היה לי שיעור שם כל יום רביעי, הוא היה מגיע ביום רביעי לשיעור הזה. המשפחה, הוא ואשתו לא דתיים, הוא היה מתחזק, אשתו לא קשורה לכלום, הוא מתחזק. מרעננה הבחור. היה מגיע לשיעורים ברמת השרון. יום אחד, הוא בא אומר לי, תשמע רב, באתי שאני נפלתי. אמרתי לו, במה נפלת? אמר לי, תשמע רב, אני מה זה בצער, נפלתי, נפלתי. אמרתי לו, מה נפלת? מה קרה? אמר לי, עם אשתי, מה הנפילה? ערב פסח, אתה לא יודע איזה מלחמה הייתה לי עם אשתי. אמרתי לו, ערב פסח, עד שיוצאים ממצרים, חג החירות, מסבים, ענייני הסבה. אמר לי, הרב, אתה תשאל. אני והיא, אתה יודע, התווכחנו על איזה קד משהו, מחילה שאני אומר לך את זה הרב, קד מכוער שהיא קנתה בבית. שמה, קנתה לבית יותר, נכון? שמה אותו על שולחן, לא היה נראה קשור לבית. אז אני, אתה יודע, אמרתי לו, בזל, זה עניין של נשים, מה אתה מתעסק עם זה? אמר לי, לא יודע, אתה יודע. אמרתי לה, מה זה, שירן, מה זה הקד המכוער הזה, מחילה? אז היא אמרה לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת. כשקניתי אותו בחנות, היה נראה יפה, אתה יודע, עם התאורה, עם הווילונות, הם אלופים. ופתאום אני רואה את הקד הזה על השולחן פה בבית, לא קשור לבית. בוא נלך להחליף אותו. עכשיו, ערב פסח, צריך לשרוף את החמץ, להכין את היין, להכין את הכזתות של המצה, להכין את המרור, את החסה, את החרוסת, מה לא להכין? היא אומרת לו, בוא נלך להחליף את הקד 10 דקות. כבר אני אומר לכל מי שנשוי פה, מי שאשתו אומרת לו 10 דקות, שלא יאמין לה. שעתיים. שתדע את זה, אחי, תאמין. היא באמת רוצה, אבל זה לא ילך להכין. בקיצור, הוא מסכן, אכל את זה, אמר לה, טוב, יאללה, נו 10 דקות, יש פקקים, אל תדאג, חכה לי 10 דקות, אל תכנה אפילו, אמרת לו. אמר לו, מה נשים לילדים? באמת, נשים אותם מאחור, תקשור, תחגור אותם, הכל בסדר, מוצץ, עניינים, אל תדאג, יהיה טוב. חבר'ה, אני מקצר לכם את הסיפור. הוא האמין לה, אכל את זה, לקח אותה. הוא אומר לי, תשמע, היא נכנסה לכמו מין קניונית כזה, קטן כזה, עם הרבה חנויות בפנים. אני חונה חצי על המדרכה, חצי על הכביש, כי אין חניות. היא אמרה 10 דקות. היא פותחת, באה לצאת, אני אומר לה, מאמי, 10 דקות. כן, כפרה, נו, מה אתה לחוץ? אז רבע שעה גג. רבע שעה גג אבל. אני בודק, עכשיו תסתכלי מה השעה, הוא אומר לה. 12:10. בסדר, נו, כפרה, לא עד הדקות. היא יורדת, חבר'ה. וכאן מתחיל הניסיון. הוא אומר לי, אני חונה עכשיו במצב שאם בא רכב גדול, אני לא יכול, הוא לא יכול לעבור. אני כזה חצי-חצי, והוא לא יכול לעבור, כי יש חניות פה. אז מה אני צריך לעשות? לרדת, לנסוע, לעשות סיבוב, כי זה חד סטרי, לחזור. תבין מה עברתי, הוא אומר לי. רבע שעה, חלפו להם 15 דקות. טוב, תודה, בינתיים אני, תודה, קצת מזיע חם לי. הילדים מאחורה מתחילים לאבד את המין, את הריכוז. הילד הקטן מושך לידה בקוקו, הילד צועק את אבא הוא מרביץ, ואני צועק די! והילד השלישי אף לא מוצץ, לא מוצאים, נהיה צרחות באחורה. אתה יודע, כמה תגיד אמונה, הכל זה השם? כמה שתבוא לשיעורי תורה ותשמע, ריבון כל המעשים, השם אלוקנו, השם אחד, אין אדם נוקף אצבע ממטה, אם לכם מכריזים עליו מלמעלה, כמה שתשמע את זה, ברגע שאתה מגיע למעשה שלך, בניסיון שלך, אתה יודע מה יצא לה אומרך? תשמע, באמת, הכל זה השם והכל לטובה, חוץ ממה שאתה עובר עכשיו. זה תדע. תדע לך, זאת אשתך. אל תוותר לה. היא אמרה 10 דקות. עכשיו, הוא אומר לי, תשמע, אני כבר 30 דקות. הצלחתי להחזיק מעמד באמונה, אבל אתה יודע, 30 דקות זה כבר היה פה. אז אמרתי לעצמי, אני לא עושה בלגן ישר. אני מרים טלפון, עושה השתדלות. חבר אומר לי, לקחתי את הטלפון. אני אומר, אני אעשה השתדלות רק שתרגיע אותי שהיא בדרך. אולי איזה קופה הייתי תעלפה, לא יודע מה. שתגיד משהו נורמלי. הוא מתקשר אליה, חבר'ה. ולא פחות ולא יותר, הטלפון שלה מצלצל באוטו. עליה לו הפיוזים. תראה מה קרה לו, אחי, הוא נגח בשמשה של הרכב, שם בסדק. זהו! עכשיו, הילדים לא מבינים מה קורה לאבא. זהו, אני גמרתי איתה, אני יותר לא מאמין לה. הוא אומר לי, תשמע, אתה יודע, זה לחץ, תפצפים לי עוד מאחורה, אתה יודע, אני רוצה לריב אנשים מכות. כ-45 דקות. אני ממתין ברכב אחרי שאני עושה טיולים איתו. הרב, אני רואה את הבחורה עם חיוך על כל הפרצוף, כמו איזה פאקמן. מחזיקה שקיות, בצד ימין ובצד... עשתה קניות, הרב. אמרתי, בטח תבוא עם איזה עציץ, משהו אחר, קט קטן, משהו, של אלאדין, משהו. הבחורה באה, עשתה קניות בגדים. קטעת כל החנות, בגדים.
היא נכנסת לאוטו הרב, היא לא תגיד סליחה, תקשיבי, תקפתי, עד אישה לקופאית נתקע לה הקופה, לא מצאתי כסף, לא יודע מה, תמציאי משהו, תרגיע אותי. מה היא אומרת לי? מאמי, תגיד אשתך מזל טוב, קניתי בגדים לחג. הוא אומר, עכשיו אתה יודע, יצא לרץ, מה להגיד, איך לומר, מה לעשות, לא הצלחתי להחזיק מעמד. מזל טוב! אישה שקרנית! וואי, וואי, הוא אומר לי, מה קרה שם? הגעתי לאמא שלה, את כמו אמא שלך. בטח זה הגנים של סבתא שלך, בקיצור, אתה יודע מה היה שם. ואתה יודע מה היא אומרת לי, זה חתומה! היא אומרת לי, הרב, תקשיב מה היא אומרת לי, היא לא יודעת, היה לו כלום, אני מתחזה, מה היא אומרת לי? אתה לא מתבייש? איפה כל השיעורים שאתה לומד? איפה קו זכות על אשתך? הרב, אכלתי בפסח הזה רק מרור, אורגינל אני אומר לך, הלכתי לישון עם החסה והמרור בפה, בלי הסבא, בלי כלום. הרב, אורגינל, נפלתי או לא נפלתי? מה הייתם עונים לו? נפל או לא נפל? נפל? לא נפל? אמרתי לו, בוא, אני איתך אמיתי וכנה. בניסיון שלך, סניר גואטה לא עומד. אמיתי אני אומר לך. הוא אומר, אז מה רוצים ממני? אמרתי לו, אני אגיד לך, אם לא ניסו אותי, סימן שאני, סניר, לא יכול לעמוד בזה. אבל אם ניסו אותך מן השמיים, זאת אומרת שבורא עולם ידע, צפה, ושמח עליך שאתה יכול לעמוד בזה. אבל אתה נכשלת. אין ניסיון בעולם שיהודי מקבל אותו והוא לא יכול לעמוד בו. אין כזה מציאות. אין.